שלום לכם, שמי בועז. בשיעור זה נלמד איך מעצבים את המסך המכירה של ה-ProfitAge. שימו לב, בצד ימין של מסך המכירה שלנו נמצאים הכפתורים. אנו יכולים לעצב אותם כרצוננו. לדוגמה, לחיצה על מסך מסוים מקפיץ אותי למקום מסוים וכך הלאה. בואו נראה איך יוצרים את המקשים האלה. אנחנו נכנסים למשרד האחורי, למצב הגדרות. נכנסים לטבלה שמכילה את כל הסטים שיש לנו כרגע. ניכנס לצורך העניין, דוגמה, נראה לכם מה זה סט מקשים. זה סט מקשים של אמצעי תשלום, סט מקשים של מקשים מהירים. ראינו אותו כבר בקופה קודם וכו' וכו' וכו'. בואו ניצור סט חדש. אני לוחץ על הוסף, נותן שם לסט, לדוגמה אקווריום. נוכל לראות שרוחב המקסימלי של הסט הוא 20 על גובה 36, וניתן גם להגדיר את רמות המשתמש של הסט, על מנת שאם יש לי מסך מסוים שאני רוצה לאפשר רק למנהל להיכנס ולעבוד בו על פונקציות מסוימות, אני יכול לעשות את זה. אני מגיע לסט עצמו, לוחץ אוסף מקש, נכנס לעריכת המקש, קובע את הרוחב שלו, את הגובה שלו, ולוחץ על מילוי אוטומטי. ממלא לי את המסך במקשים כמו המקש הראשון. אכנס לעריכת מקש. פונקציה שנקראת סגור, בעצם מה היא עושה? סוגרת לי את כל סטי המקשים. זה פעולה שאנחנו עושים על מנת שלא נשאר תקועים במסך הזה. כשהגענו אליו נוכל לחזור תמיד אחורה למסך שהגענו ממנו. ניכנס למסך לאחד הכפתורים ונגדיר פעולה מסוימת. נניח שאני רוצה להכניס פה קוד פריט שנקרא קריש. נתתי לה פריט שם, קריש, פעולה. נראה לכם רק את חלק מהפעולות. נרוץ פה, יש לנו פה עשרות פעולות שאנחנו יכולים לשלוף לתוך כל מקש. פשוט חגיגה. פעולה שלנו היא קוד פריט. ניכנס לקובץ הפריטים, מסך הצגת פריטים. אני יכול לשלוף פריטים מתוך הקובץ. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נקים פריט חדש מתוך אותו מסך. נקרא לו קריש. קוד הפריט יינתן לפריט בצורה אוטומטית. אני יכול גם כמובן להזין ברקוד אם יש ברקוד על הפריט. מחלקה, ספק, מי מספק לי את הפריט, מחיר קנייה, 60 שקלים, אחוז רווח רצוי, 100%, ויש לי את מחיר המחירה. כמובן המערכת הוסיפה את המע"מ בצורה אוטומטית. ניתן גם לשלב תמונה בפריט. נשמור את הפריט, הוא קיבל קוד אוטומטי 102, נשלוף אותו לתוך המסך, וניתן גם לשלב תמונה, תמונת רקע על הכפתור. לקחנו כאן תמונה שנקראת shark.jpg, נשמור, נצא, ניכנס חזרה, נראה איך זה נראה, יפה. יש לנו פה רק איזשהו קשקוש קטן עם הרקע. נחליף את צבע הרקע ללבן. הנה, נראה יפה. נשמור. והשלב הבא, אנחנו הולכים לסט הראשי שלנו, שהוא הסט שראינו בקופה. לוקחים את אחד הכפתורים, אנחנו מגדירים פעולה פתח סט מקשים ומפנים לסט שלנו שנקרא אקווריום. כל מה שנשאר עכשיו זה להראות איך זה עובד בקופה. חוזרים לקופה, נרענן את המסך לרגע, נלחץ על מוצרים מהירים וקיבלנו את הסט שלנו. סגור, כמו שאמרנו קודם, מחזיר אותנו אחורה. נחזור לכאן, נלחץ על הקריש שלנו, ואנחנו יכולים לראות שאותו מוצר שהקמנו נמכר. יש לנו אין סוף אפשרויות, אם כך, לעצב את המסכים כפי רצוננו.